עם אלה אהבו אותך. 3 שעות איחור. לא מעריכים דברים כאלה בחיל האוויר. אל תדאג. אני עוד מועד. מה את רוצה להרבב? שיתוקון. שיתוקון? ככה אני גורם את זה. אני גורם לשיתוק מוחלט, אבל לא לאובדן הכרה. למה זה ייתן? לראות הכל, להרגיש הכל, ואי אפשר לזוז. למה שמישהו ירצה בכלל